מפגעים, פעם מחולאים, פעם מן הרוח. בקיצור, לא לפחד כלל. לא לפחד כלל. אם לא לפחד כלל, בגמרא כתוב שכן צריך לפחד. נשמרתם נפשותיכם. והכל בידי שמיים, זאת מצינים פחד. ויש שם בגמרא אריכות גדולה, שאדם לא יצא לדרך בלילה. כתוב וישכם אברהם בבוקר, וכאן למדו חז"ל שאסור לצאת בלילה, כי חושך הוא יכול ליפול באיזה בור, פצע. כך הרבה דברים לאורך כל התלמוד, שאדם צריך כן לזה, ולא להיות אדיש לסכנות. אז מה אתה עכשיו אומר לי, אל תפחד, לא מהחור, לא מהחום, לא מהמחלות, זה הכל הצעת היצר הרע, אם תתרגל לכך, זה יעכב אותך בעשייה טובה. אז כאן עכשיו אנחנו לומדים